לעשות לזה, שלאחר שאני אבחר, לקחת מליאה שתהיה מורכבת מהנוער. כלומר, לעשות קלפיות בקרני שומרון רבתי. וכמו שיש במליאה היום 9 אנשים, אני רוצה לעשות מליאה של נוער, שהיא גם כן פעם בחודשיים, פעם בחודש, תיפגש עם ראש המועצה ותעלה דברים. תראו את הרשימה שתרוץ איתי לבחירות, רובה הרבה יותר צעירים ממני. אותי אתם מכירים, אם אני הלכתי עם יוסי דנצינגר, אני האמנתי ממש ברמה חבריי, שאני סומך על האיש הזה, שבעזרת השם יצליח להוביל אותנו, באמת להוביל אותנו לדרך חדשה, שהיא דרך שהיא שווה בין שווים, ללא שום תחושה של אפליה, ללא שום תחושה של אי צדק, אלא ראייה מקצועית של איך לנהל את היישוב הזה. וכשיוסי פנה אליי, אחרי ששוחחנו רבות, נעניתי לאתגר הזה, לשמש לצידו ולעזור לו בכל אשר צריך כדי שנוכל להצליח. הלו, מה קורה פה בקרני שומרון? באמת אנחנו לא מסוגלים לכלום? אזור התעשייה שנמצא פה למטה מתחת לבנק או שנמצא בחוץ, זה התשובה היחידה שקרני שומרון הגדולה יכולה לתת לעצמה? מה, אי אפשר להביא לפה חממת הייטק? מה, אנחנו נמצאים לא יודע, בדרום הר חברון? כולה 12 דקות מכפר סבא, אין מפעל אחד נורמלי שיושב פה להעסיק אנשים. למה במודיעין אפשר לקחת שם פרויקטים ולהביא נשים חרדיות וללמד אותם הייטק, והם כולם הייטקיות? למה אפשר לעשות את זה פה? ברגע שאתה מייצר תעשייה כזאת, אתה מכניס הכנסה לקרני שומרון. מה אומרים כל היום? אין לנו כסף, אין לנו כסף, אין לנו כסף. בסדר, בוא מייצר כסף. איך אתה מייצר כסף? אתה לא מייצר כסף. בוא נסביר לי למה? למה מחירים לא עולים פה? אני אגיד לכם למה. מה דעתי? דעתי שאין פה תנועה של נדל"ן, כלומר אין פה קניות ומחירות. העסק רדום. ואתם רואים בכל הנושאים, אתם רואים את הנושא של הנוער, אתם לא רואים דברים יצירתיים בצורה מדהימה. אתם לא רואים שהנוער אומר, חבר'ה, תשמעו, היה לנו פגז. אני מסתכל על כולם בגובה העיניים. באמת של העניין, כי אני אומר לכם, תראו רבותיי, אני הולך לקחת את הפרויקט הזה, שנקרא רשות מועצה, בלי קומבינות. אני הולך ישר, אני הולך בדרך שלי, אני לא עושה שום דרכים פוליטיים, אני מקווה, עד היום לא השמצתי אף אחד מהמתחרים שלי, אני גם רוצה עד הסוף ללכת ככה. אין לי שום כוונה לגעת לגופו של אדם כהוא זה. אני רק רוצה שותפים. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר, זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. אני מחפש היום שותפים שיעזרו לי לדחוף את דבר היפה הזה שנקרא קרני שומרון לראש ההר. אפשר לעשות את זה. אני צריך שותפים אמיתיים שיבואו ושיווקו את המסר שאני רוצה למסור. המסר הוא לקחת את המקום הזה, להפוך אותו למין עסק. ועסק כמו עסק. עסק צריך להרוויח, עסק צריכים לדעת לנהל אותו, עסק צריך לתת לתושבים שלו פתרונות. ואני לא בטוח שיש היום כל כך את הפתרונות האלה. אני מגיעה לכאן מגוש עציון, גרתי קודם בגוש עציון במספר יישובים. לא נתקלתי עדיין בכל כך הרבה אנרגיה, רצון לשנות ובאמת הליכה בדרך לא סטנדרטית כמו שמצאתי אצל יוסי בתקופה האחרונה. אבל במעט שאני נמצאת פה, אני יודעת שבכמה וכמה קירות כבר נתקלתי. אין לי שום דרך להתגורר כאן באמת. אני סוחרת היום בית. אם אני רוצה להשתקע כאן, אין לי בית לקנות. אין לי גם בית לסקור, זאת אומרת, אני מאוד מקווה שהסוחרים שלי ימשיכו לחיות באושר ואושר איפה שהם נמצאים, כדי שאני אוכל להמשיך ולגור בבית שהם נמצאים בו. יש לי ילדים קטנים, גם בבתי הספר, גם במוסדות החינוך לגיל הרך יותר. גם שמה, לא ראיתי שמישהו פיתח כאן איזושהי חשיבה עתידנית. יש פה הבן שלי שהגיע כאן בכיתה ב', יעבור במשך 12 שנות לימוד שלו כנראה 4 או 5 בתי ספר אם אני אשאר בקרני שומרון, כי אין ברירה אחרת, כי הוא הגיע, אז הוא התחיל בלפידים, אבל בג' כבר צריך לעבור בית ספר אחר, איזושהי התלבטות, או מסועה או זה, אם הוא יעבור למסועה, בו' הוא יצטרך עוד פעם בית ספר אחר. זה כמעט לא נגמר, ואני הסתכלתי על זה בצורה מאוד מוזרה כמי שבא מבחוץ, כי לא ראיתי את הסיבה לזה. לא ראיתי למה מקום שסך הכל, אני אומרת עוד פעם, אני מגיעה מגוש עציון, מאוכלוסייה מאוד דומה, ולא הבנתי למה שם זה יכול לעבוד אחרת ופה לא. עם כל הכוח וכל המאמץ שמשקיעים בני הנוער, משקיעים, אתה רואה חוסר השקעה ברמה המוניציפלית, ברמה העירונית.
אז אני אומרת עוד פעם, אני לא מכירה את האנשים האחרים באופן אישי, אין לי שום דבר באדם או שום דבר נגדם. יש לי רק את מה שאני רואה, את מה שאני יודעת, את מה שאני חווה פה יום יום. ופתאום כשמערכת הבחירות הזאת נכנסה לאיזשהו סוג של עשייה, והמועמדות של יוסי עלתה, אמרתי, הנה יש פתרון, במקום לשבת ולקטר על מה שקיים, יש מישהו שמוכן לעשות בשביל זה. עוד פעם, מבחינתי, זה לא רק לגיטימי, וזה לא רק זכות של תושבים בקרני שומרון לבקש אחר, לבקש יותר, זה חובה שלנו. ואני חושב שבקרני שומרון, לצערי, אנחנו לא עפים קדימה. אני חושב שבסך הכל בקרני שומרון יש אוכלוסייה יוצאת מן הכלל. יוצאת מן הכלל. ואני חושב שבאמת מגיע לנו הרבה יותר מה שאנחנו מקבלים עד היום. עכשיו תראו, אני לא מדבר על דברים ארטילאיים, אני לא מדבר על להגיע לשמיים או להגיע לעשות איזה ספוטניק. אני מדבר על היום-יום, אני מדבר על הניקיון ברחובות, אני מדבר על הנוער, אני מדבר על החינוך, אני מדבר על הדברים הטריוויאליים שפשוט צריכים לתת עליהם את הדעת, קצת יותר תשומת לב, להסתובב יותר ברחובות, להבין אם יש לך פה עסק ולתת תשובות. להגיד תמיד שאין לנו כסף, או להגיד תמיד נגמרו לנו התקציבים, זו תשובה מאוד מאוד טובה, אבל אני לא חושב שהיא ראויה שהיא תהיה במקומותינו. אולי צריכים פעם לחשוב לשנות את סדרי העדיפויות. אולי לקחת את הנושא של החינוך והנוער ולשים אותם מקום ראשון ולא דברים אחרים. אולי צריכים לעשות חלוקה של התקציב בצורה כזאת שנתחיל לטפל ביום-יום, שיהיה לנו פשוט יותר כיף לגור פה. כל ראש מועצה או כל ראש מערכת יכול להצליח בין השאר בגלל שצריכים להיות לו 3 תנאים או 3 תכונות. צריך שיהיה לו חזון, צריך שיהיה לו יוזמה וצריך שיהיה לו ביצוע, יכולת ביצוע. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה הערב בא. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה, עבודה.